תראו, הם יוצאים כרגע, הפרצופים של השמאל. כולם עומדים למות פה, חבר'ה. כולם פה בני 108, 109, 110. תראו איזה זקנים פה, בני 109, 110. תראו, בקושי יורדים מהמדרגות, עומדים למות. באו לקבל פה פרסים, חברים. תראו את הפרצופים. תראו את הפרצופים, של תראו. 7 באוקטובר, של הסרבנות. חברים, הפרצופים של השמאל. זה בית אבות. הפרצופים של השמאל. זה בית אבות. זה בית אבות. חבר'ה, הצאצאים של ההוא עם השפם הקצרצר והתסרוקת לצד. הצאצאים של ההוא עם השפם הקצרצר והתסרוקת לצד. הנה עוד צאצאית. חבר'ה, שחררו את כולם מהבית אבות, הביאו אותם לכאן בלי טיטולים, חברים. הצאצאים של, בלי טיטולים. חברים, הצאצאים של ההוא עם השפם הקצרצר והתסרוקת לצד. הנה הם, חברים, הנה הם.